ביבשת אפריקה מגיע מספרם של נשאי נגיף המחלה לכדי 40 מיליוני בני אדם. המדינה האפריקנית הסובלת ביותר ממחלת האיידס היא בוטסואנה. 40% מן האוכלוסייה, שהם כ1,800,000 בני אדם, חולים באיידס. אבל משרד הבריאות של בוטסואנה מנהל מערכת הסברה אגרסיבית כדי להגיע לחולים, לעודד אותם לקבל טיפול. על בוטסואנה, תמנע עורב וטובה ביאלה. יהלומים. עשירי העולם אולי יודעים כמה דמעות, לפעמים דם והרבה יזע, דורשים לכרות יהלומים מן האדמה וללטש אותם לאבנים יקרות. לא הכל יודעים כי בקנותם יהלומים הם גם עוזרים במניעת התפשטות האיידס. ברוכים הבאים לבוטסואנה, מדינה בדרומה של אפריקה, ללא מוצא לים, הגובלת בנמיביה, זמביה, זימבבואה ודרום אפריקה. בוטסואנה זכתה לעצמאות בשנת 1966, ומאז היא המדינה שבה המשטר היציב ביותר באפריקה. בוטסואנה הייתה מטרתו העיקרית של קלינטון, לשעבר נשיא ארצות הברית, במסעו בשנת 1998 לאפריקה. הוא שאף להידוק קשרי התיירות עם המדינה המתפתחת, ובייחוד לשיתוף הפעולה בכריית אוצרות היהלומים שלה. גם נשיא ארצות הברית כעת, ג'ורג' בוש, ביקר בבוטסואנה לפני כ-4 חודשים. בין היתר נפגש עם אנשי עסקים בוטסואנים. בוטסואנה עשירה בזכיות טבע. מדבר קלהרי, ביתם של הבושמנים בדרום מערב המדינה, וביצות אוקוונגו, בצפונה מושכים תיירות טבע ומכניסים מטבע חוץ למדינה. אולם עיקר הכנסתה של בוטסואנה מיהלומים, והם 80% מהייצוא. ממשלת בוטסואנה שותפה לחברת The Beers, ששולטת כמעט בשני שלישים משוק יהלומי הגלם העולמי. במידה מסוימת הפכה בוטסואנה קורבן להתפתחות הכלכלית המואצת שלה מאז עצמאותה. במדיניות מוניטרית קפדנית, הייתה מאחת המדינות העניות ביותר בעולם, למדינה בעלת הכנסה ממוצעת. השקעות החלו לזרום, ואיתן גם עובדים משכנותיה, מהם נשאי איידס. מכאן קצרה הדרך להתפשטות המחלה. הגרדיאן הבריטי דיווח לפני כחודש על גדר הפרדה שמוקמת על הגבול שבין בוטסואנה לבין זימבבואה. גדר שנועדה רשמית למנוע מעבר פרות הנגועות במחלת הפה והטלפיים. איידס היא המגפה של המאה ה-20. מחלה חשוכת מרפא שהמיתה ועדיין ממיתה מיליונים. לפני כשנה הכריזה ממשלת בוטסואנה על מאבק באיידס. היהלומים יממנו את התוכנית השאפתנית לאבחון איידס ולמניעתו. מסה, השמש זורחת. בשפה המקומית משמעותו, העזרה הגיעה. אלא שיש בעיה. בבוטסואנה המסורת עדיין חזקה ושולטת בערים ובכפרים. האמונה ברופא אליל רווחת, ויש טענה כי הם ממליצים לפונים עליהם לקיים יחסי מין עם בתולה כדי להיטהר מאיידס. המדינה צריכה להתגבר על אמונות ומסורות מושרשות כדי שהתוכנית לאבחון האיידס ומניעתו תגיע לתושבים. כנגד שבח הוא בולה לבצד במחורי, כאילו על האין, תותה. כאילו לצווי, לבולה צווי לאורך, הוא בא, הוא בקטע, הוא רוגע, צוגע לכם, נגע, הוא רוגע. נגו בופלון, נגע בנכון נווי, מה אין אורי. כל הפיר בטווי לאורך, הרנדי, חום, חום, צהר, נדי, תרוי, אלא. אילה בבוי, אורי, צוצור, אני בן גיסקו, נגי גסטו, אני בן זכום, נגע בנכון, תתנו, חגי זאת גאלה, לגי שואנה. כך אותי דחכונה, כלפי אבו לצו. הרבה חונצי, חום, יוני, כתאי, תחפילה, אורי. המדינה מתייחסת בכבוד לאזרחיה ואינה כופה אליהם בשום שלב, לא את הבדיקות, לא את התוצאות ולא את הטיפול. הבדיקות ניתנות חינם. לאחר הסבר נשאלים שוב הבאים אם הם עדיין רוצים לעבור את הבדיקה. גם בשלב זה הם יכולים לסרב. מי כעצב? כי הצוות אותך הייתי כנראה לכאורה נקם אחרי לסיים את זה נוכל את להרחס את אותי כי פוזיטיבי. כאן אני בואי איתי ניבוי לכאורה כי צועקי מעלה. חוי איתי, חוי המעלה, חוי נוכל וכוי נוכל לרדו את זכה חוי כעצו סולו. חי כי צורה מי עושן זה, אני לקחת אבל איך איתה זאת. כי אבונה מהשופה הורי כנה למחר. כחלק מהתוכנית החליטה ממשלת בוטסואנה לספק לכל הנשאים את הקוקטייל. כמו כן, הפיקו סדרה של 3 קלטות וידאו שהופצו במדינה ומשודרות בחדרי המתנה של רופאים, בקליניקות ובבתי חולים.
קושי נוסף שעומד לפני ממשלת בוצואנה ומאבקה באיידס, הוא הדימוי שדבק בחולים והבורות בקשר למחלה. ברגע שהחברה יודעת שאת נשאית, היא מתייחסת אלייך כאל נידונה למוות. כך אומרת נשאית. טייני מוטלנה, בת 37, אובחנה בשנת 1996. היא החליטה להשתתף ולהופיע בקלטות הסברה כדי לגרום לאנשים להבין מהו איידס ושאפשר לחיות עם איידס. טייני לוקחת תרופות יותר משנה ומציינת שצריך לקחת את התרופות עם אוכל. ואם אין לכם אוכל, הממשלה יכולה לעזור, היא אומרת. מוסולה חורה בצדי בחגו באיצי סונסה נרדומל נחורה צונצו לו צאינה קו יחגו חו אקניה קסה מוסונסה קאור גיזורה חו מוטופו חו צלה קבולצי בונם בלו חורה חבוסי בוא מחלה חסנט מו סטבין סארון אר חור מנדר נסנצה ארי מינו קינאנה רמה קדינה רל ארמל לסנצה לרתבצי בוצואנה ממדינות העולם השלישי אבל ביחסה לאזרחיה מקומיים המתקדמות שבמדינות העולם בני האדם הם המשאב היקר לה ביותר, ואוצרות הטבע הם רק פיקדון למענם. היא דיאגנוזית הזאת היא לא רק HIV פוזיטיבי. זאת אומרת, סוסן תלן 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 תלן